אני רוצה להזמין את משתתפי החלק הזה שישבו איתנו כאן. הקומיקאית תום יער. איפה תום? היי תום. האנימטורית רות סלבין. השחקן יוצר אורי יניב. והתסריטאי מיכאל שטרן. שלום לכולם. טוב, אז הישיבה פה הם בעצם יושבים כאן לפניכם. זה חלק הראשון של הפאנל הזה, שהוא בעצם לא בדיוק פאנל, אלא אנחנו אספנו נבחרת של יוצרים ישראלים ברשת שמבחינתנו הם בלטו או בולטים באיזושהי צורה ניכרת לעין, ואנחנו עוסקים בחלק הזה ביצירה מתוסרטת. זאת בניגוד לחלק השני שיהיה אחרי הפסקת הצהריים, שיעסוק ביצירה שאיננה מתוסרטת. זאת אומרת, החבורה הנכבדה של האנשים כאן, אגב, אתם מכירים זה את זה? לא, הנה, פעם ראשונה שנפגשים, יוצרים ברשת ישראלים, וזה כמובן משמח. ואנחנו נקדיש לכל יצירה, יש כאן על הבמה 3 יצירות, זאת אומרת לפחות 3 יצירות, אנחנו נקדיש לכל יצירה כ10 דקות, שבעצם היוצר או היוצרת יציגו את היצירה שלהם או את מגוון היצירות שלהם ברשת, ואנחנו נתחיל עם שני הבחורים פה דווקא. שני הבחורים פה דווקא יצרו סדרה עם גיבור שקוראים לו רומן. הגיבור הזה, החלום שלו להיות אחד משלהם. אחד משלהם, הכוונה חבר בדאעש, ולסדרה קוראים הרומן שלי עם דאעש. הוא נורא רוצה להיות אחד משלהם, אבל הוא לא יכול בלי אמא. והסדרה הזו זכתה בשנה שעברה בפרס בתחרות שלנו, תחרות יוצרים ברשת, ואני מזמין את אורי ואת מיכאל לספר את סיפור הסדרה. בבקשה, אתם יכולים לעמוד, לשבת איך שנוח לכם. הלו אורי. היי. ניצן. אוקיי, היי. הלו אמא, אני אורי, זה מיכאל. חייבים לי להחליט על הווליום. זה תכסיס. היי. יש פה מישהו שלא מכיר את הרומן שלי עם דאעש? אתה רוצה? בוא, הנה, תיקח אחד אחר. לא, זה דווקא. ויעשו לי את זה גם פה עכשיו. בוא נראה קטע קטן. מהפרק הראשון שלנו, מהפרק הראשון, הפיילוט ש... 1.5 שנה הוא שוחרר לאוויר והתחרה פה ביוצרים ברשת. אז אמא, אני מצאתי איפה להשתלב. מנסה להגיע למדינה האסלאמית? איפה? מדינה האסלאמית. למדינה האסלאמית, לדאעש. איך אני מגיע? יש אוטובוס, יש קו ישיר, זה דרך טבריה. בדאעש זה הכל ברור, זה שחור ולבן. זה אף אחד לא בא אליך ואומר לך, אדוני, מה 4 ספרות אחרונות של כרטיס אשראי? מה 3 ספרות בגב הכרטיס, אדוני? אדוני, מה החטא שלך? זורפים את הראש! מחאת המילקי. למה בברלין זה עולה 1.95? פה זה עולה 4.95. זה לערוף את הראש! עורפים את המילקי! פאק! רומן, אני נורא מצטערת, אני כרגע בין מערכות יחסים. אולי בקונסטלציה אחרת זה יתאפשר. תעשה לי פוק בפייסבוק בהזדמנות. זה לערוף לה את הראש! קצת על איך התחלנו. אני לפני 1.5 שנה השתתפתי בסרט קיץ של מיכאל ושל דימה קונופלוב, שהם סטודנטים באוניברסיטת תל אביב, ואמרתי להם שיש לי איזה דמות, רומן קריקילניקלניקוב, היה לו שם אחר, אז ודים לדעתי,
ויש לי רעיון שהוא יצטרף לדאעש, נמאס לו מהכל, אני הרבה שנים משחק בתיאטרון גשר, ויש לי קרבה לרוסים שנמאס להם פה מהכל, והם כל הזמן מחפשים את האידיאולוגיה שהם יוכלו ללכת אחריה עד הסוף. והראיתי להם איזה קטע שצילמתי עם חברה, נועה קולר, שכותבת את זה איתנו, ומיכאל אמר, תשמע, יש עכשיו תחרות, יוצרים ברשת, וזה, בוא נעשה פיילוט, נשלח את זה לשם. אז ליוצרים ברשת יש מניות בסדרה שלנו. קצת איך משכנו? כן, אז בעצם ברגע שהחלטנו שזה ילך ליוצרים ברשת, אמרנו בואו נעשה את זה כסוג של סדרה ולא רק משהו שעומד בפני עצמו. ואז בעצם היה שלב ההחלטה האם להפוך את זה לסדרת מערכונים כאלה שעומדים בפני עצמם, או לנסות ליצור סדרה עלילתית. שנדבר על זה אולי בסוף, אבל אני חושב שזה משהו שמבדיל אותנו מרוב התכנים ברשת, שאנחנו עושים משהו עם עלילה מתמשכת, קצת כמו בטלוויזיה. ומאז תהליך העבודה שלנו הוא פשוט, בגלל שזה עלילתי, אנחנו צריכים להבין בגדול מה קו העלילה של הסדרה, לפחות בפרקים הקרובים. אחרי שאת זה אנחנו עושים, אנחנו מבודדים את הפרק הנוכחי שאנחנו עומדים לצלם, מפרקים אותו, כמו שעושים בערך בסדרת טלוויזיה, מפרקים אותו לסצנות, ואז מדברים עליהם, יושבים ביחד כמו במין חדר כותבים כזה, גם עם דימה הבמאי וגם עם נועה קולר שכותבת איתנו, ואחר כך אנחנו עוברים לכתוב את הדיאלוג, ובשלב הזה, זה השלב שבו אנחנו גם מגייסים את החברים שעוזרים לנו, כי כמובן שכל הדבר הזה נעשה לגמרי בהתנדבות. זה טוב, אנחנו באמת מגיעים לאתגרים של סדרת רשת ולאתגרים של הסדרה הזאת ספציפית. אולי נראה את הקטע הבא, שהוא מהפרק האחרון שעשינו, שבעוד שבועיים יצא פרק חדש, והפרק האחרון שעשינו הוא מתחיל בפלשבק משנות ה-90, רגע לפני שרומן, אתם כמובן תראו אחר כך את הסדרה, אבל כל פרק הלך למחוזות מאוד רחוקים. אחד הלך לאפטר משוגע שרומן התעלף במדבר כי הוא לא שתה מספיק והוא נכנס להזיה, עוד אחד הוא נחטף, לא אעשה לכם ספוילרים על כל הסדרה, אבל בוא נאמר, רק בפרק החמישי הוא ממש מצליח להגיע למחנה אימונים של דאעש, וזה נפתח בפלשבק משנות ה-90, שם אנחנו מגלים את הארכי אויב שלו, גוגה, בגילומו שלו זהבי, ועם עוד שחקנים רבים שגייסנו לדבר הזה. אז בואו נראה את הקטע ונדבר קצת על איך זה להרים הפקה כזאת עם תקציב שאיננו. שימו לב להבדל לעומת הפרק הראשון. יודעת רנית, אנחנו פה בערב מרגש כזה, יובל לישראל. רציתי לצטט לך שיר ישראלי מודרני, יפה שלי. את כל מילות האהבה אפשר בסרט. אתן אותן במתנה, אתן גם ורד. ורד. למענך אני אשכח את חולשותיי. רוצה להיות מפיק? לא לחוץ, לא, רק אם בא לך. קריקלניקקי? מה זה פה, ברנדון וברנדה? רומן, חבל שלא באת היום לכדורגל, היית חסר. מה, באמת? כן, היה חסר לנו כדור. מי זאת? רנית? רנית, אבא שלך טרוריסט. מה פתאום? בשביל זה מילה שהשרת. אז איך יצא לו פצצה כמוך? תגידי, את לא יפה, לא. אבל כל היום את רצה לי במחשבות בראש. רנית, בואי רנית, נלך את פוקסמנים של מכוניות. רגע, רנית! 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 אני אוהב אותך, רנית! רגע! חלאס, פרדה, אידו, יא בן זונה! רומן, אתה לא תגיע לשום דבר בחיים שלך. אני הגעתי.
לא ראיתי את הקטע הארוך, רציתי שזה ימשיך עוד רגע כדי שתראו את הכניסה למבצר, כי הסיפור הזה נגמר ביומיים צילומים בהר בתל צובה עם 40 איש על הסט. עשינו מבצר אמיתי של דאעש עם הארט והניצבים ושחקנים, עוז זהבי, רותם קינן, רוני אדר, יוגב יפת, רבים וטובים. ובאמת זה אני חושב היה האתגר הכי גדול שלנו, כי את הפרק הראשון צילמנו 2 אנשים ומצלמה על גדר, ערכנו את זה בשנייה וחצי, הוצאנו, וכאילו ככה אמורים לעשות תכנים ברשת. הבעיה שברשת התחלנו לכתוב, אז התחלנו לפנטז, וגם רצינו לעשות את זה טוב. ומה לעשות שאנחנו רואים טלוויזיה טובה, אנחנו רואים פרגו, אנחנו רואים זה, אנחנו רואים מלא דברים שאנחנו מושפעים מהם, ויש איזה משהו בזה שאין לך באמת מפיק, ואין לך זכיינית, ואין לך אף אחד שיושב לך על הראש, ככה שלפעמים זה שאין לך תקציב גם משחרר אותך ממגבלות תקציביות, מהבחינה הזאת שחלמנו וניסינו לעשות מה שאנחנו חולמים עליו, כשנשענו אך ורק על עזרה מחברים טובות, אני יכול להגיד שאני ברחבי העיר חייב לאנשים טובות מכל מיני כיוונים, ומהבחינה הזאת אני יכול להגיד שזה לא תוכנית עסקית טובה, אי אפשר להמשיך עם זה לאורך זמן, זאת אומרת התוכנית מתבססת על זה שאחרי שאתה עושה 6 פרקים ומעמיד עונה, יושב פה מישהו ממאקו, מרשת, מקשת ויגיד חבר'ה אנחנו רוצים את זה, כי זה, מצד שני, זה מכריח אותך להיות מאוד טוב. זאת אומרת, זה שבדקנו כל פעם שהפרק עובד, זה בגלל שעוז זהבי כתב לי בפייסבוק, אני חייב להשתתף בזה, וכל מי שפנינו אליו, אם זה בארט, אם זה בסאונד, אם זה, אנשים רצו לבוא, להתנדב ולעזור. מהבחינה הזאת זה כן נותן לך איזו לגיטימציה שאתה אומר, אוקיי, אנשים רוצים להשתתף בזה, זה משהו טוב, בוא נרים את זה הלאה. זה מאוד קשה, הדבר הכי קשה בזה זה המרווח בין הפרקים, בגלל שאף אחד לא יושב פה, אתה לא משלם לאנשים שיעשו משמרות, אז אתה יושב ביום שישי בלילה על אפטריסט, ומותר להגיד שאתה מביא לו משהו לעשן, אז אתה לא מביא לו שום דבר, אבל אתה עושה מה שצריך כדי שהוא יעבוד בשבילך בלילה, וזה לוקח זמן. וזה כאילו התלונה הכי גדולה מקהל האוהדים שלנו, שלוקח לנו 2-3 להוציא פרק, כי לכולם יש עבודות ולכולם יש זה, ואתה ממש דוחף את הדבר הזה בשיניים. אני יכול להגיד שזה כן הדבר הכי מספק שיצא לי לעשות מהבחינה הזאת. רוצה להתנבא פה. מה שאמרנו קודם שאנחנו עושים זה ששונה משאר התכנים זה שזה באמת עלילתי, ושהפרקים ארוכים, שזה מנוגד לשני חוקים של יצירה לאינטרנט, שעדיף שזה יהיה קצר ושכל פרק יעמוד בפני עצמו. Mark my words, סמנו את מילותיי במרקר, שבתקופה הקרובה, בשנים הקרובות, הולכים להיות תכנים באינטרנט שהם הולכים להיות סדרות עלילתיות עם פרקים יותר קצרים מהרגיל, ושזה הולך להפוך לדבר. שימו לב, אני מתנבא פה. אוקיי, אנחנו רשמנו לפנינו. תודה רבה לאורי ומיכאל, תישארו איתנו לשלב השאלות. וכמובן, צפו ברומן שלי עם דאעש, פייסבוק, יוטיוב, אנחנו זקוקים לכם. תודה רבה. היא מחליפה דמויות כמו גרביים. אפשר להתקל בה ככה, ביוטיוב, בסנאפצ'אט, בארץ נהדרת בערוץ 2, בעצם בכל מקום. וגם כשנדמה לכם שזו לא היא, זו בעצם היא. מצחיקה בטירוף, תום יער. וואו, תודה רבה. תודה. אז כל מה שחשבתי בזמן שהיה את כולכם מדברים, זה איך אתם מתחילים פשוט לדבר בלי, כאילו, פשוט מתחילים לדבר, ואני מרגישה שהחשש העיקרי שלי הוא שאני אדבר על משהו שהוא ממש יהיה לא מעניין ולא רלוונטי, אז נראה לי שכזה אולי תכוון אותי קצת יותר על מה, כי אנחנו לא מדברים על דבר אחד, אנחנו מדברים על כאילו פעילות כללית. בהחלט. אז בהקשר של פעילות, כאילו נראה לי שפשוט תגיד מה לעשות. בעצם זה סוג של הצטנעות, כן, אתם מבינים, זה סוג של הצטנעות, אבל תומי לא, באמת... אבל זה, אני עושה את זה כל הזמן, אני כאילו זה במסווה של צניעות, אבל זה כאילו הכי, אני פשוט הכל, אז כאילו אני לא יודעת על מה לדבר. כמו שאמרתי בפתיח, את באמת בכל מקום, אבל אנחנו נצטרך קצת להצר את הזווית ולראות בעצם מה את עשית כיוצרת רשת, ואולי באמת נתחיל עם הסדרה שחלק מכם
נחשף אליה וחלק בוודאי לא, אבל אולי נראה איזה דוגמית. אז נראה ואז אני... בדיוק, אוקיי. בואו נראה את הסטודנטים, הדוגמית, כן? ואז אוקיי. תוכלי לספר איך זה נהיה. כולם פה בש בקומה הזאת. השור ברור? והוודג' לא תופת? אני מיכה, שנה ג' בשנקר. כאילו יש לי זמן. בית הספר של הגיהנום. בנות, או שתפסיקו להגיע לפה עם אופניים, או שתתחילו להתקלח לפני שאתם מגיעות. למה הסטודיו מריח כמו תחנת טלופן. אין, כל היום אני בלימודים. או בלימודים, או בזארה, או בטופשופ. די. או בפינטרסט. את יודעת על מה אני קבור אבל? על הפאטרנים. אני רוצה חליפת 3 פיס עם כל הפאטרנים האלה, כולל שוז. איך הגעת לשנקר? מה זה, איך? באובר? לא, בבאס הגעתי. זה היה לירט שהוא היה צעיר, חבל על הזמן. אם אני נבחר לאגודת הסטודנטים, דבר ראשון, אני מרים את כל המקום הזה. הכל יהיה צהוב. איכס, מה אתם שמים את זה בתוך וזה ואתם מסריחים? זה בית ספר לעיצוב. שירלי, למה הוודג' נפול? מי שנבחר בסוף, אז הוא מקבל מלגה בפראג. מן שץ. עכשיו, אני ממש חייב את המלגה הזאת בפראג, כי פלקו, הבן זוג שלי, הוא גר בפראג. אנחנו ביחד כבר חודשיים. Where are you guys from? You know Palco, my boyfriend is also from Antwerpen. פלקו, דגנצן פלאץ, רח דלבולה. בריאת, איזה מסריחה, עם מי את מתכתבת? בריאת פלגה, אבל היא מבינה אותי הכי טוב. אבוקדו פלאץ. ליאורה, את עוקבת אחרי אלבר אלבז באינסטוש? ואחרי אלברט אילוז? ג'ון ג'פט. יש שמועות שפותחים סניף של שנקר במרכז תל אביב. לא, ופותחים בטח סניף של מוג'י בקלון פתח תקווה. בואי. עשיתי להם שמלה מקליפות בננה, הכל עם קליפות בננה ופייזלי. איזה פיפי זה פייזלי? אני לא מבין למה שנקר אבל באגודת הסטודנטים. כאילו אנחנו לומדים פה משהו, כל היום גוזרים. פאק, נהרס לי הטוואל! מה זה, חזייה אמור להיות? מצאתי נאופרד מושלם, בגודס. שמעתם את הסונג החדש של ג'סטין ביבר? זאת אומרת, איך, זה ג'סטין ביבר, יעני, היוז'ור של פעם, שרק ילדות מסריחות בת 15 אהבו אותו, ופתאום what do you mean, what do you mean? וואי, איזה סונג. טוב, נעשה סיגריה זריזה, ואני צריך ללכת לפרוג. די, יש לי גם ז'קארד מעשי, אחר כך יש לי מסיבת יום הולדת להר סיני אזכרה. אחרי זה אני בפאג הרמות, עזבו, ומחר יש לי לעשות ככה עבודות. יאללה, אז תצביעו לי לאגודת הסטודנטים, תבחרו אותי, טוב? יאללה, ביי לולי, ביי, תרזי. אל תצלם את הטרמה, אל תהיה פדחן. איזה לארדו, חבל על הזמן. יאללה, ביי, אני נכנס לסדנת הדפס. והוודג' לולי, מה איתו? תודה רבה. אני אתחיל מלהגיד, פתאום כן יש לי מה להגיד. אז אני אתחיל רק מלהסביר מה זה הדבר הזה וכאילו מחלק ממה הוא היה. אני בראש ובראשונה אני סטנדאפיסטית, אני עושה כאילו דמויות, עד הפרויקט הזה עשיתי דמויות באופן מאוד לא כאילו מחייב או מאוד לא מופק, ועשיתי כאילו דברים בבית, עשיתי באמת המון דמויות, אבל רובם היו בנראות של תדמיינו, כאילו משהו כזה, ובמהלך, לפני הדבר הזה, אז קרה לי מלא ברכות מדהימות, כמו למשל שהצטרפתי לתוכנית רדיו של טייכר וזרחוביץ', והיה לי המון פלטפורמות שיכולתי לעשות בהן כל מיני דמויות, והגעתי ליותר מדי בסל, ואז הגיע למשרד שמנהל אותי מין הצעה שהייתה מאוד לא הבנתי אותה, שהגיעה מהתאחדות הסטודנטים, והם בגדול אמרו, קחי כסף, שהוא הרבה בשבילך, אבל הוא ממש קצת, לכל בן אדם שכאילו עושה משהו, ותעשי לנו משהו שאנחנו לא ניגע בו, שיעשה לנו לייקים, ממש, כאילו, זה האזורים. ואז התחלתי לחשוב, יש לי צוות שעובד איתי, של מפיק, מלבישה שהיא גם תסריטאית קצת, זה באמת קורה. אני חושבת ומאפרת מדהימה ובמאי וכאלה, והתחלנו כזה לגבש פשוט דמויות, כי היה לי יותר מדי, שכל דמות היא בכל אוניברסיטה, שבחרנו לפי הדמויות שהתחשק לי לעשות. אנחנו מאוד מאלתרים על הסט, מאוד, ברמה של
התסריט הוא בנקודות, שאני אומרת שהמלבישה שלי היא תסריטאית באותו רגע. היא אומרת לי, לא, תגידי, ואנחנו מתחילים לאסוף. אותי מאוד לא מצחיק בדמויות פאנצ'ים, כאילו ברמה של פאנץ'. אני אוהבת שיש דיוק, אז הרבה מהעבודה שלי בדבר הזה היה תחקיר. והרבה מהאנשים שהבאנו איתנו, להיות איתנו בצוות, היו אנשים שנניח, אוקיי, לא דיברתי טוב, זה חלק מסדרה של 5 סרטונים, שעשיתי בשביל התאחדות הסטודנטים עם הצוות שלי, ועשינו להם 5 כאלה. אני לא הבנתי מה הפרויקט הזה בכלל קשור אליי, כי כאילו אמרתי מה הקשר, אני לא למדתי י"א, כאילו למה, אני לא יודעת כלום, מאיפה זה יבוא, והם פשוט באיזשהו שלב אמרו, אנחנו לא ניגע לך, באמת לא ניגע לך, תביאי לייקים. וזה היה באמת מעבר לכל דמיון שלי, כמה אני אהיה מבסוטה מזה. אני כאמן אדם שמאוד מאוד לא מבסוט מכל דבר שהוא עושה. אני יורדת מכל הופעה ואומרת איזה חרא היה. אני אסיים לדבר פה ואני אהיה 3 שעות על איזה מטומטמת הייתי פה. והפרויקט הזה הוא פשוט, אני מרוצה ממנו בטירוף, ואני רוצה לומר, אם יש פה כאילו אנשים שהם מקבלי החלטות, אז אני רוצה לומר שכשבאמת באמת נותנים ליוצר כסף, ובאמת חופש, קורה מלא דברים, אז תודה. ואני רוצה לומר שעוד דבר שהוא טיפה יותר, כאילו, הוא טיפה יותר קר וטכני. אני חושבת שאחת הסיבות שהסדרה הזאת כל כך הצליחה, בואי, קיבלת פרסים, זה הצליח, כאילו זה היה כל כך הצליחה, ופה אני יושבת ומדברת, בחלוף תראו, זה היה אחת היצירות, אבל הסיבה שהדבר הזה הוא טוב גם בעיניי, שזה הצלחה כאילו בפני עצמה, זה באמת, מבחינת אינטרנט אני רוצה לומר שהדבר הזה מעבר לזה שעלה רק בפייסבוק של ההתאחדות ואכן נתן להם את הלייקים, צפיות, עניין והם יצאו סופר קולים ואני יצאתי סופר קולית והיה נורא כיף, זה שאני קראתי לזה אז לבעוט בהם על הרצפה. זה היה כל שבוע, היו 5, יצא הראשון והוא היה מאוד מוצלח מבחינת הקהל, והם לא נרגעו מזה, ואז עוד שבוע, ואז עוד שבוע ועוד שבוע, והיו 5. ערכנו את הכל ביחד, הכנו להם את הכל כאילו כסט, וזה היה ממש ממש כיף. עכשיו עוברים לדבר הבא, נכון? עוברים לדבר הבא, אז אני רק רוצה להגיד לומר... שבעקבות זה שנתנו לי חופש, וגם אגב לא היה בחירות לאגודה, סתם רציתי שיהיה לזה מסגרת, כאילו. לא היה כלום, זה לא פרסם כלום, זה רק פרסם אותם. ובעקבות זה קרו המון דברים שקשורים לדמויות, כי באמת הבאנו משהו שהוא נקי וכאילו, אתה יודע, שנראה טוב. בוא נראה באמת את הדוגמה השנייה שבה את נכנסת למגרש של גוף קצת יותר גדול וחזק מבחינה פיננסית, והופכת להיות הפרזנטורית הדיגיטלית של בזק. של בזק. לא, כבר אתם פה, הצוות צילום שבא לצלם אותי. להציג את עצמי כאילו? די, אבל כל מי שמהתחום מכיר. קודם כל, ברוכים הבאים, זה המשרד LDDDD. ליאורה דומסטיק דיזיין דלקס דירות. פה ב-LDD כל העובדים זה משפחה. לא ככה, מעיין. אז אנחנו בעצם מעבירים דירות בסטייל לאנשים. יאללה, בואו בבקשה, אמפתי ודאמפתי. בבקשה, דוד, תודה רבה. כי לעבור דירה זה הרבה פעמים, אתה יודע, זה גם מאוד ג'רז. וואי, דודי, כואבת לי הבטן סכינים. תקשיבו, יש לי, אמרתי לכם על הבעיה בבטן התחתונה. כל הנושא של ספק ותשתיות ואינטרנט וכל הדרק הזה, אני לא יודעת להתעסק בזה. כי אני לא בזק, חמודה. חי בסרט. דודי, אתה עושה לי בלגן. אצלנו זה הכל בבנדלים. אוקיי, זה בדיל. מי ישים לך את הדברים באמבטיה? מי יסדר לכם את הלהקים לפי צבעים? ריחות בבית, זה כיבוד קל, משהו אתם עוברים בלי די-ג'יי. אנחנו רוצים שיהיה ספקטקולר, אתה מבין? שיהיה כאילו מעבר דירה של פעם בחיים. או שאתה רוצה לעבור כמו פורח. אנשים מחפשים תמיד את המיוחד, אז יש לנו חבילה כזאת של רקדניות בלרינה. שהרקדניות בלרינה במקום סבלים באות מעבירות לכם את כל הדברים. יש לנו היום מעבר דירה משהו מאוד מאוד פיין, אוקיי? זוג אוליגרכים, קובויים, פיראטים, תמנונים, מה שאתה רוצה, איזה נושא שאתה רוצה ולא רוצה.
לילדות יש לנו, איך קוראים לה? מפגרת עם הקרי דרורה. זה כל הבית עם ריחות של קוקוס. אז זהו, אז היא אמרה לי שהיא אוהבת, בשביל זה אני ככה. מכל הכניסה של כל החלונות עפים יונות ענקיות, פאף! מרטין, העובד שלי, הביא להם, איך קוראים לה? זה קוף נמר כאן, משהו יונה, לא יודעת, כמו חולדה כאילו. אתם לא זזים, ב5 הם כבר באים. זה סבלים מפגרים. יש לי בן אדם מאוד מאוד אקסטרווגנזי. יש לי נפש של אומן. מה אתה מסתכל עליי בעיניים של עגל, דוד? יצא לי גרפס לימוני. עשינו להם את הבנדלים המאפים. אין, אני רואה רוגלה, אני מתה, אני עוצר את הכל. אמרתי פעם מהאויב מספר אחת שלי, זה ערפאת ורוגלה. אז הרבה פעמים שואלים אותנו גם על המעבר של התשתיות, של הספק, של האינטרנט. זה מאוד מאוד פשוט, לדעתי אתם צריכים לתת לנו את הטלפון, את הסיסמה, את השם נעורים שלהם, בית ספר יסודי שלמדתם בו, מספר סידורי של המודם, ושם של חיה אהובה. אז תהיו בלי אינטרנט, מה קרה? איך היו פעם? מהר מאוד זה עובר. אבל ליאורה, יש את השירות של בזק. מה קשור? בזק, מה אני אחזה עם בזק עכשיו? מה הקשר לבזק? טוב, הוא קצת, בואו תנקו את זה, חברים. אתה ב-LDD או בבזק? לא, הוא מהארכיון הביאו אותו. אז אני רוצה להגיד שגם בדבר הזה, שהוא לאורך זמן הולך להיות עוד, וזה סרטון שני מתוך מיליון שיהיו בערך. גם פה אני רוצה להגיד שהגיע איזשהו צעד שהוא באמת חכם, והוא מבין יוצרי רשת, והוא מבין צעירים באמת, דווקא מצד בזק, שזה באמת מדהים, עם המשרד אדלר חומסקי. מה שקורה זה שבזק רצו לעשות את זה, שזה פשוט קמפיין דיגיטלי, והיו מספיק חכמים כדי להגיד לי, את עושה כמו שהיה את. וזה דבר מדהים, ואני רוצה פשוט כל גוף שאני אי פעם אעבוד איתו יהיה כל כך חכם. הם אגב לא שילמו לנו כלום. מה זה? הם אגב לא שילמו לנו כלום. לכם לא, אבל לי המון, אז אני... תודה רבה, תום יער. תודה רבה. אין לנו... אני רוצה רק לספר לכם שלתום גם יש סדרה בסנאפצ'אט, לא יהיה לנו זמן לראות אותה, לצערי, אבל תיכנסו ותראו, והייתי רוצה שניקח כמה דקות שאלות מכם לכל המשתתפים כאן, למי שאתם רוצים. אנה פה, אז יש את המיקרופון הנודד, מי רוצה לשאול? הנה, פה יש מישהי. היי. השאלה שלי לתום, זו אולי שאלה לא כל כך הפקתית כמו בגלל שאת אישה יוצרת. את מרגישה מחויבות לייצג נשים חזקות כשאת יוצרת ברשת, לייצג את כל העולם הזה של משהו קצת יותר פמיניסטי שהולך היום נורא נורא חזק, או שאת כאילו משוחררת מזה לגמרי ופשוט עושה מה שמצחיק אותך ופאק איט, כאילו? כשאני עושה דברים, אני מבחינת דמויות וכאלה, אז אני כל הזמן, את יודעת, וגם בהופעה, בכל דבר שאני עושה, אני זוכרת שאני אישה כי, את יודעת, מחזור וכאלה. ואני זוכרת את זה כל הזמן, ואני גם זוכרת את זה שאני אישה שהיא לא נראית כמו דוגמנית, נגיד, ושזה משהו שאני הרבה פעמים נשפטת עליו, במיוחד בתקופה האחרונה בחיים שלי, ואני חושבת שאין דרך לא להיות פמיניסטית בעשייה שלך כשאת אישה. אני לא מרגישה שאני רוצה לצאת נגד גברים או לתקוף, או שבהכרח תמיד אני אחשוב איך אני חייבת לתקוף את הדבר הזה. הרבה פעמים יותר, לי אישית יותר נוגע, למשל ייצוג של נשים מלאות בזה, ואם את מכירה את מה שאני עושה, אז אני כאילו עפתי על כולם תמיד. אני חושבת שאי אפשר, כשאת אישה, את לא יכולה להיות לא פמיניסטית. זה לא משהו שאני קמה בבוקר ואני אומרת, מה אני אעשה היום כדי את יודעת, אני לא בזה.
אבל בשנייה שיש לדבר הזה מודעות וששמים אישה במרכז של כאילו משהו, או קונים כרטיס להופעה, או לא יודעת מה, אז יש בזה כאילו כבר איזושהי אמירה, ולגבי מצחיק, כאילו אני מרגישה שזה מאוד מצחיק דווקא לעומת משהו, אוי, פמיניזם זה נורא לא מצחיק, זה מצחיק לאללה, יכול להיות, ותודה. אוקיי, תודה רבה. שאלה הבאה. כן, בבקשה. שלום, שאלה לחברים פה, ממש קונדנסר. רציתי לשאול את שניכם, איך אתם קושרים לעצמכם אנשים למשך עונה שלמה ויותר, כאשר בוודאות הדמויות הראשיות שלכם הולכות להיות ממש מוכרות? אם הסדרה שלכם מצליחה, הם מצליחים פי 10, והם נתפסים כבר 2 קדימה, הם לא 3. איך, כאילו, אנשי צוות אפשר להחליף, תאורן, עוזר צלם וכולי, אפשר להחליף אפילו מפרק לפרק, אבל מה קורה עם הדמות הראשית? זו שאלה אחת, ושאלה שנייה, האם עדיף לקשור את כל הצוות לעונה שלמה לצלם אותה ברצף, נגיד 6 פרקים, או להוציא פיילוט ולקוות לטוב? אני אענה על השנייה דווקא, ואתה תענה על הראשונה. לגבי לקשור את הכל לעונה אחת ולצלם הכל ברצף, סופר מסובך, גם בגלל שכל מי שעוזר לנו זה בהתנדבות, ואנחנו בנויים על זמינויות של אנשים שיעזרו לנו, וכולל של השחקנים, כמו שאתה אומר, וגם, שוב, בגלל שהסדרה שלנו היא מין עלילה מתמשכת, וזה לא כמו סיטקום, אז עוד יותר התגרנו את עצמנו, וכמעט כל פרק מתרחש בלוקיישן שונה, זה אומר כל פעם להפיק מחדש את הסט, ורק נגיד עכשיו שעשינו פרק 5 ו6, הם שניהם באותו לוקיישן, אבל חוץ מזה כל פרק היה בלוקיישן שונה, אז זה דורש המון משאבים כדי להצליח לצלם הכל בבת אחת, ולכן קשה לנו ולוקח לנו הרבה זמן מפרק לפרק. אני יכול להגיד שקודם, כדאי הרבה יותר לעשות, כמו שתום אמרה, לעשות הכל ביחד, לערוך הכל ביחד, ואז יש גם את היתרון של לבעוט בהם כשהם על הרצפה, ולא לתת להם לשכוח אותך וחודשיים אחר כך להוציא עוד פרק. אבל זה באמת, אנחנו מתגייסים, וזה לשאלה הראשונה שלך, אני לא יודע איך קושרים אנשים במשך שנה ומשהו לפרויקט, זה פלא בעיניי, אני אומר את זה באמת, זה לא איזה הצטנעות, הגעתי לצובה ב5 בבוקר ואמרתי, קיללתי את עצמי איך אני גורר לפה 40 איש עכשיו, וזה קורה, והתשובה שלי היא שאם אתה אוהב את זה, כנראה שיש איזו סיבה, ואם לא יתגייסו לזה, כנראה שזה יפסיק, אבל הצוות לא יתחלף אצלנו. זאת אומרת, הצוות להפך, זה אותם אנשים שמגייסים חברים שלהם, והשחקנים מוצאים את השבת הפנויה, אני מוצא את השבת הפנויה שכולם פנויים בה ומצטלמים. כשיש רצון, תמיד יש זמן. זה למדתי בתור, אני שחקן, וזה מקצוע שאתה צריך לעשות המון ג'אגלינג, כשיש רצון יש זמן, זה פלא בעיניי. אוקיי. תודה. שאלה הבאה. שאלה לתום. מה נשמע? אני רואה אותך כאילו מאז גילי ט'5, ועניין אותי לדעת כאילו איך פרצת בזה, כי אני גם שחקן וזה, אז מעניין אותי איך התחלת בעצם. כן, הוא צעיר, אין ספק. תודה על השאלה. אני לא מרגישה שפרצתי, אני לא יודעת איך לענות על... אני אגיד את זה ממש במשפט, לאנשים צעירים אני ממליצה, ולאנשים באופן כללי אני ממליצה גם לא לצעירים, פשוט לעשות מלא, ולא לדבר על אוי, איך אני אעשה, פשוט לעשות, כי אני הייתי המון שנים אבל מה אני אעשה כאילו, אבל אם זה לא יהיה מצחיק, ממש הייתי בזה, שהייתי יותר צעירה, וברגע שמתחילים פשוט, למשל עם המטרה שלי להצחיק, אז אני פשוט כאילו בכל דבר שאני יכולה. אני חושבת שפשוט פשוט ברגע שהם מתחילים לעשות, אז אם זה טוב ויש לזה קהל וממשיכים להתמיד כל הזמן, אז כאילו ממש זה קורה. ואני רוצה להגיד, למשל יש הרבה פעמים כאילו שחקנים, רוב מה שאני מכירה כאילו שחקנים, אז בחוויה שלי הם נורא כאילו מחכים שיקראו להם לאודישן, ואין את זה בקומיקאים ואין את זה בשחקנים ממש טובים.
שיוצרים מעצמם ועושים דברים. אני אישית לא, כמעט ולא הולכת לאודישן או מחכה שמשהו אני כאילו עושה, ואני ממליצה לכל אדם באשר הוא לעשות הכל, ותודה לאל שיש אינטרנט שיספוג את זה ביי. ואני ממליץ... תודה, איזה שאלה, אתה חמוד. להמשיך להשתמש ברשת, גם כדי להראות איזשהו כישרון, בעצם בכל תחום, אנחנו נרחיב על זה קצת יותר בחלק השני, ובינתיים... אני יכול להוסיף רק משהו אידיאולוגי למה שתום אמרה. נגמרו התירוצים, כאילו אמצעי ייצור בידינו, ואמצעי ההפצה בידינו, כאילו אין יותר תירוצים של לחכות עכשיו שיגלו אותי, שיהיה אודישן שזה, אני זוכר את תום מזמינה כמו נודניקית לערב סטנדאפ שלה בצוללת, כאילו אמרתי מי זאת אוכלת את הראש, באוזן. צוללת זה טוב, זה כאילו. בסדר, צוללת זה בירושלים. כן, אוזן זה קטן. באוזן, היא הייתה מציקה לאנשים שיבואו, ואני יכול להגיד גם, המון שנים ישבתי על הספה וחיכיתי שיקרה, פתאום שאתה עושה, זה קורה, ופשוט נגמרו התירוצים. אנחנו חיים בעידן שאנחנו לא צריכים לחכות לאף אחד. אוקיי, נגמרו התירוצים, ואנחנו מחכים לדברים הבאים שלכם ברשת, כי אתם עושים דברים נפלאים. המון תודה. תודה. אנחנו נצא להפסקת הצהריים, יש לכם כאן ארוחה נחמדה, וניפגש פה ב-2 להמשך הפאנל. כדאי להישאר.